שלום חברים, שמי יוסי וענונו, אני יזם אינטרנט מזה כ6 שנים ויצרתי את האתר הזה כדי להציג בפניכם את חברת קיירוס. אז מי הם קיירוס? קיירוס היא חברה לאבטחת מידע, היא הוקמה בשנת 2014 ושמה לעצמה מטרה להקים שרת ענן מבוזר. מה זה אומר שרת ענן מבוזר? במקום להשקיע מאות מיליוני דולרים בבניית שרתי ענק, קיירוס מעדיפה לשלם להרבה משתמשים קטנים, שזה בעצם אנחנו, סכום כסף חודשי על השכרת השטח הפנוי מהמחשב שלהם. גובה התשלום הוא בהתאם לכמות השטח שתזכירו, וכך היא יוצרת הרבה שרתים קטנים ברחבי העולם, אותם היא מזכירה ללקוחותיה. איך זה עובד בפועל? אני לצורך העניין מחליט שאני מקצה 70 ג'יגה-בייט מהמחשב שלי להשכרה לטובת חברת קיירוס, והם משלמים לי על כך כסף בכל יום. נכון לאפריל 2014, בידי קיירוס יש כבר 30 פטאבייט של יכולת אחסון יחד מכל המשתמשים שלה, שהם כ-30,000 טראבייט. כרגע בטח יש לכם הרבה שאלות בראש, אולי קצת בלבול. אני והצוות שלי כאן כדי להסביר וללוות אתכם בדרך לקבלת ההחלטה. בתחתית העמוד תמצאו לינק לצפייה במצגת מלאה שתענה לכם על כל השאלות. כמובן שתוכלו ליצור איתנו קשר במידה ויש לכם שאלות נוספות, אנחנו נהיה כאן לעזור לכם. שיהיה בהצלחה.